יוגי! יוגי! יוחים! יוחים, בוא הנה! בוא הנה! אין, מאז שעברנו לפה הוא הרבה יותר שקט. בכלל הכל הרבה יותר שקט. אני גם לא כל כך מבין מה כל הטררם הזה עם המילקי. מילקי זה האישו? רילוקיישן זה האישו. ועכשיו... יוחים! הישראלים חייבים להבין שכאן החינוך יותר טוב. כאן המיסים הם פשוט בדיחה, המחירים הם זולים. יש כאן אוויר מדהים, שקט כאן. השכר דירה הוא פשוט באמת... אני בשכר דירה של חדר וחצי מעופשים בתל אביב, משיג כאן בית עם חצר. באמת, השכר דירה כאן יותר נמוך מהמיקום של FC קייזרסלאוטרן מהבונדסליגה 2. מולאסס. וונדנבר. פרנסה? אני עובד כאן בניו מדיה, שזה הכי שווה רילוקיישן בעולם. הלו. אז נכון, קר פה מאוד בחורף, אבל הנופים... הנופים. אז אתם יכולים להמשיך להתבחן על המילקי הזה שלכם, או לעשות כמוני. לארוז את הבית, לקחת את המשפחה, לשים אותה באוטו, לנסוע לנתב"ג, להמשיך כביש 6 דרום, כביש 40, שעה, שעה וחצי, שעתיים, אתם במצפה רמון. יוגי! יוחים, תעזוב את הילד! עונת האיחום שלהם עכשיו. יוחים!